דאון קצת, כן, אבל... מירוץ ביתי היום. כן. אתה מוכן לוותר על האופניים האלו? א', אני לא מוותר עליהם, בשום מצב. מרגיש טוב. כן? מוכן לסבול. למסלול כזה כולם יסבלו. שאלה באיזה מיקום. For me, that's the most important thing. הבנתי שהרוכבים החזקים הם אני, גיא ניב ועומר גושטיין, ושם בעצם המרוץ התחיל. אפילו תפסנו אתכם, כאילו מגיעים ביחד כמעט. נתתי לנשיקה ונסעתי לפיניש ונפגשנו שוב אחרי 5 שניות. אני הייתי שנתיים אלוף ואז היא הייתה שנתיים אלופה, אבל לא ביחד. אז סוף סוף זה ביחד ואנחנו שמחים. אתם גאים בהם, אה? איי, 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 איזה גאווה. יאללה, ביי, תראות.